בוקר טוב. בוקר טוב. נאחל לנו בוקר שקט, שיעור יוגה עם כיסא, יוצא לדרך. אנחנו לא צריכים יותר מדי, אלא כיסא שאין לו ידיות, ואת עצמנו, ואנחנו יוצאים לדרך. אני רואה אמתין כמה שניות עד שאנשים ייכנסו. בינתיים אני אתנצל על העיכוב של התרגול שלנו, מכיוון בימים כשגרה אין שום בעיה, אבל היום הכלבה שלנו עוברת ניתוח, אז נאלצנו להביא אותה לתחת המיגונית לעשות את הניתוח. אז כעת היא בסדר, שלום לכלבה, ואנחנו יכולים להתחיל. אוקיי, יופי. יוגה עם כיסא, שיהיה לנו בוקר שקט. אנחנו יושבים ומתחילים קצת ככה להרגיש את הגוף. בואו נעשה כמה נשימות עמוקות, סובב רגע את הכתפיים. נשב על קדמת הכיסא. ניקח אוויר, שאיפה, כף מול כף, ונשיפה. שוב, שאיפה, כף מול כף, ונשיפה. שאיפה, כף מול כף, נשיפה. עוד פעם אחת. שאיפה, כף מול כף, ידיים הם ללב. כשהידיים על הלב, ניקח כמה נשימות עמוקות. שאיפה מהאף, נרחיב את הצלעות שלנו, ובנשיפה נוציא את האוויר חוצה לאט. שאיפה, ניקח אוויר, נתמקד בגוף, בצלעות שלנו. אנחנו מתמקדים תוך כדי נשימה באיבר שאליו אנחנו רוצים לשלוח את האוויר הנקי, בית החזה שלנו. נפתח הצידה ואחורה, ובנשיפה אנחנו מוציאים את כל החמצן, את האוויר המלוכלך החוצה לאט. שוטפים. נעשה את זה עוד פעם אחת. שאיפה, להרחיב את בית החזה, הגוף ממלא את עצמו באנרגיה ואוויר, ובנשיפה נרוקן את כל מה שלא צריך. שימו לב, הידיים יורדות למטה, ונעשה את המעגל הבטוח, את המעגל של הברכה לשמש. כשאנחנו יורדים למטה, הידיים נפתחות ומוברגות. אנחנו עולים מעלה, כף מול כף, כל עוד אין לנו מתח בכתפיים, ויורדים עם הידיים אל הלב. שימו לב שהמעגל הזה הוא עם הרבה נשימה ואוויר. הוא כאילו עכשיו אם מישהו מנסה להניע, להזיז אותי, מאוד קשה לו. הידיים שלי מתנגדות, הן לא רפויות. יש בהם המון אנרגיה ודינמיות.
אוקיי? והאנרגיה והדינמיות הזו, בואו נעשה עוד מעגל אחד, יוצאת ישר מהאזור של בית החזה. בית החזה שמלא בחמצן, ידיים, מתברגות במפרקי הכתף, אנחנו עולים, ואז בעצם אנחנו מרוויחים את זה שאין לנו עומס על השכמות ועל הכתפיים. יופי, כעת צלע לאגן, צלע ימין לאגן שמאל, נשיפה, ובשאיפה אנחנו חוזרים למרכז. נשיפה, צלע לאגן, ובשאיפה חוזרים למרכז. בואו נעשה את זה עוד פעמיים. קודם נשיפה, ואז את הרוטציה. שאיפה ורוטציה. אנחנו עושים את זה בדיוק עוד פעם אחת לכל כיוון. כן? אף, פה, רוטציה. אף מחזיר אותנו למרכז. פה, לוקח אותנו בפיתול. חזרה למרכז ונשחרר את הידיים. יופי, פנטסטי. אנחנו רוצים קודם כל לשחרר את העורף שלנו, אוקיי? לאט לאט. ולכן אני רוצה שתתחילו לצייר מזה סוג של מעגל על המסך, שהאף שלכם מכוון לכל הנקודות שלה בשעון. עשו את זה מספיק לאט כדי לעבור את כל הנקודות, כך שהעורף שלכם בעצם חווה גם איזושהי פתיחה. עכשיו, אם יש תוך כדי המעגל הזה איזושהי נקודה שאתם חווים מתח, להישאר בנקודה הזאת, רגע ננשום, ואז להמשיך לנקודה הבאה. בואו נעשה את זה ברוורס. לאט, אנחנו עם האף שלנו מציירים מעגל על הקיר הנגדי. לאט לאט. עכשיו, שימו לב שגם אם התנועה יחסית קטנה, אתם עושים את התנועה רק עם הראש, עם העורף. תוך כדי שאיפה עמוקה, להחזיק את האוויר ונשיפה לסירוגין. לא למהר בנשימה, אני רוצה שלאט לאט היא תהפוך להיות נשימה טבעית שלכם, אבל המודעות לנשימה מאפשרת לנו להכניס יותר חמצן באופן מודע לאיברים השונים בגוף. בואו נזדקף ונשים את הידיים שלנו על האזורים של הטרפזים. אני מזכירה לכם שהטרפזים זה המשולשים שמהם ממשיך העורף, אוקיי? המשולשים. אז קחו את הידיים ממש כמו צוותות כאלה, כן? כך, כמו צוותות, וכעת פשוט תצוותו את האזורים האלה בעדינות. דרך אגב, זה גם סוג של מאיר. תשימו לב, כשאתם צובטים, אתם יכולים להחליט באיזה עומס אתם צובטים, ותשימו לב שכשאתם לוחצים מאוד מאוד עמוס באזורים האלה, נכון? זה רק משקף את המצב הפיזי שלנו, שהוא הרבה פעמים תוצאה של המצב הנפשי. וכמו שאתם יודעים, בתקופה הזאת, זה מאוד צפוי, אבל הנה אנחנו בדברים מאוד פשוטים עוזרים לעצמנו לשחרר את המקומות האלה ולהזרים להם חמצן נקי, כי זה מאוד חשוב לשחרר אותם. ולאט לאט נשחרר את הידיים, שוב נעשה מעגלים, וכבר אנחנו, של הכתפיים, ואנחנו כבר רואים שזה קצת יותר זז. יופי. ואנחנו ממשיכים הלאה, שמים את הידיים על הקודקוד,
לאט לאט מניעים רק את פלג הגוף העליון, כך שכאילו אנחנו מכוונים את המרפקים שלנו לעבר הכתפיים, הברכיים. ומהבטן עולים חזרה. דמיינו שיש לכם בין הברכיים למרפקים איזשהו מעגל נסתר, ואתם מנסים בנשיפה לחבר את הקשר ביניהם, כשהבטן שלכם ספוגה לצלעות האחוריות. שימו לב גם שהעומס על העורף הוא העומס של הידיים, ואם זה ממש לא נעים לכם, אם זה עוזר לכם להימתח זה מצוין, אבל אם זה לא עוזר לכם להימתח, אני מבקשת להאט ולהניח את הידיים על הכתפיים. היום אנחנו נתעסק בעמוד השדרה, ובעיקר בפתיחה של בית החזה והאזור של הגב העליון, שבתקופה הזו הוא מאוד קפוץ, דחוס, ומאוד זקוק רגע לאיזושהי מתיחה ופתיחה מודעת. ההשלכה של זה גם על הרגליים, ונראה בפעם הבאה. אני מבקשת מכם להישאר בגב עגול, כך שהבטן תומכת בצלעות האחוריות, ואנחנו בגב עגול מנסים להזרים כמה נשימות לצלעות האחוריות ולתת לגב שלנו להיפתח בין החוליות בזהירות. אם לא נעים להניח את הידיים על העורף, שמים אותם על הכתפיים. עלינו לאט לאט חוליה חוליה מעלה, ואנחנו מניחים את הידיים על הברכיים. וגם פה יש לנו מעגל, המעגל שאנחנו מגלגלים את הגב מהגב התחתון, מהאזור של עצם הזנב אחורה, ומעצם הזנב דוקרים אותה כלפי מטה ומזדקפים מעלה. אז תעשו את זה לאט ובקצב. בעיקר, מה שאני רוצה שיצא לכם מהשיעור הזה, זה לעשות לעצמכם נעים. מהעיסוי, מהמילה לעשות את הגוף, להרגיש שהוא מקבל הרבה חמצן ואנרגיה, ואנחנו עושים את זה באיטיות והקשבה, בעיקר למה הגוף צריך מאיתנו. אוקיי, בדרך כלל ביומיום שלנו הגוף הוא מיכל של הנפש, של הרצונות שלנו, ופה רגע אנחנו עוצרים ונותנים לו את מה שהוא צריך. בהקשבה מוגברת, בוא נגיד ככה, אנחנו מגבירים את הווליום של המודעות, וכעת אני מבקשת שנמשיך את התנועה הלאה, עד למטה, ונעלה מעלה, מהבטן. שימו לב מה קורה לגב שלכם. בנשיפה, ותפתחו קצת בין הרגליים, אנחנו יכולים לרדת עוד ועוד כבר, קצת יותר עמוק, לגלגל, ואז אנחנו מחליקים למטה בגב עגול. לוקחים אוויר, שאיפה כתפיים רחוקות, ומגלגלים לאחור. יופי. וחזרה. לנעוץ, לגלגל לפנים, נפלא. ומהבטן, פעם אחרונה, לגלגל. הפעם אני מבקשת להישאר למטה, להניח את יד ימין על ירך ימין, או על שוק, או על עורף, או על הירך, ולפתוח את היד הנגדית. עכשיו, פיתחו להיכן שהגוף שלכם מרגיש נוח. נכון שככל שאנחנו יותר מתחממים, אנחנו יכולים לפתוח עוד ועוד, כך שנהיה כמעט אנכיים. שהיד העליונה תהיה באופן כזה שהיא אנכית,
ליד התחתונה. אנחנו מנסים, וכעת לוקחים את היד הזו מעבר לראש לכיוון המסך. מעבר לראש. וחווים את המתיחה החזקה, שבית החזה והצלעות שלנו מרגישים. על הצד, כן, בדיוק ככה, הידיים לכיוון, היד העליונה לכיוון המסך. נפלא. תשחררו את היד העליונה, חזרה אל הרגל שלה, ותעלו לאט לאט. זה תלוי בגמישות שלכם, אנחנו יורדים למטה, רק איפה שהגמישות מאפשרת את זה. ושוב, נתגלגל, כעת אנחנו לוקחים צד שני, כן? אז זה יכול להיות על השוק, זה יכול להיות על הירך, אם זה על הירך זה יהיה פה, כן, פה. אבל אם אני יכולה לרדת יותר נמוך, אז... ולאט לאט היד נפתחת עוד ועוד, היא עוזרת לי בעצם לפתוח את בית החזה. אמרנו שזה המיקוד שלנו להיום, זה הפתיחה של האזורים הללו, שהם מאוד מאוד חסומים, והזרמה של דם לאזורים הללו. אז אנחנו פותחים ומתארחים יד לכיוון המסך, תשתדלו לשמור את הראש שלכם או אל הרצפה, או קדימה, ישר, ולא אל המסך. לאט לאט אנחנו משחררים את הידיים למטה, ועולים חוליה חוליה, יופי של מתיחה כבר, זה גרר לי בגב, נכון? אנחנו שמים את הידיים כשהכתפיים לאחור על הכיסא, ופותחים את בית החזה. מנסים להישען כמה שיותר על הידיים, והידיים הן דינמיות, לוחצות לתוך הרצפה, לתוך המושב, ובית החזה מזדקר מעלה. בואו נשחרר, ננסה את זה שוב, נרדת, הצידה, כן? הידיים מונחות, ואנחנו רוצים להרחיק את בית החזה מהידיים, כשהידיים נטועות היטב וחזק בתוך המושב. נפתח את בית החזה, שימו לב שהבטן תומכת את הצלעות האחוריות, אחרת יכאב לכם במותני. אז כמות הפשיטה, זה נקרא פשיטה, כמות הפשיטה בגוף, היא כל עוד אתם יכולים להרגיש את בית החזה לתקרה, מבלי לחוות כאב איזשהו בבית חזה, במותנית. בואו נעלה לאט לאט למעלה, ובכל מקרה אתם מפה עכשיו תפנו הצידה, תפתחו רגל אחת הצידה. אז אנחנו פותחים וסוגרים. פותחים, גם פה אנחנו רוצים להכין את מפרקי הירך שלנו לטובת התרגול שלנו, אז אנחנו פותחים את המפרק מספר פעמים, אנחנו רוצים להרגיש את מפרק הירך עובד, אבל במקביל לשמור את הגב שלנו זקוף, כלומר קודקוד דוקר שמיים. ובפעם הבאה אנחנו נשארים פתוח, זו רגל שמאל. אם אתם בימין, גם טוב. אנחנו מפנים את עצמנו לכיוון הרגל, אני מסדרת את עצמי על המושב, ואת הרגל האחורית כך שאני ממש אוכל לפתוח את כופף הירך שלה. במקביל לפתיחה של כופף הירך, אני מצד אחד דורכת, ומצד שני מגייסת את הישבן שיתמוך לי את גב התחתון, ותפתח את כופף הירך. אז אני מותחת, ולאט ולא, הרעיון ביוגה הוא להיות באסנה, אסנה זה תנוחה, שהיא בעצם מיטיבה איתי. אני לא רוצה להיכנס לתוכה בתוקפנות. אני מביאה את עצמי לנקודה שהיא נעימה לי להיות בה, ומשם אני כן מנסה לאתגר את הגוף עוד ועוד.
האתגור למשל כאן יהיה של עוד ועוד לפתוח את כופף הירך, אבל לא לקחת את עצמכם למקום שאתם לא יכולים להיות, אוקיי? כי אז זה עושה בדיוק את ההפוך, את הדיסוננס. יופי. אנחנו מוסיפים פה יד, את היד של הרגל האחורית, אנחנו לוקחים קדימה, קדימה. ואת היד שעל הכיסא, אנחנו מנסים להביא עוד ועוד פיתול לגוף, לייצר פיתול. נחזור חזרה, נוריד את הידיים, וניקח את שתי הידיים לפתיחה. אז אנחנו ממש פה במה שנקרא לוחם 2. לנשום, להרגיש את הכוח של רגל, כאילו אני יכולה מכאן ממש לעלות מעלה, ולאט לאט לשחרר. אנחנו מפרקים את התנועה, את האסנה, לאט חזרה, יופי, ולפני שאנחנו עוברים בצד שני, אנחנו שוב מותחים את בית החזה. הפעם אנחנו עושים את זה במעגל דרך הצד, קודקוד עוקר קדימה, קודקוד עוקר הצידה, עלינו למעלה, ועכשיו דרך שמאל. ודרך שמאל, קודקוד דוקר קדימה, דוקר צידה, ואני רוצה שתרגישו את כל הפתיחה של בית החזה, לאט, כמובן שאנחנו נותנים תמיכה עם הרגליים, נשיפה, וכעת אנחנו נשארים מעלה, ומתחילים לעבוד על הצד השני. צד השני, כעת פתיחה של רגל ימין, כי אנחנו נלך ימינה, אבל הרגל המתאמצת שלנו היא השמאלית למעשה, הרגל האחורית. אוקיי, אז אני מזכירה לכם, הקודקוד עוקר את השמיים, כן? והרגל מנסה כמה שפחות לשנות את המנח של הגב שלכם. בואו נעשה עוד פעמיים כאלה, זה חשוב לסכך את מפרק הירך על הבוקר, ולמנוע ולהקל כל התופעות של הכאבים בגב התחתון, תנועתיות במפרק חשובה לנו. אז תארגנו את המנח שלכם ברגליים, שוב אנחנו מקרקעים את הרגל הקדמית, כך שאתם יכולים להניח אותה, כאילו אם עכשיו היינו צריכים להתרומם, אז יש לנו את היכולת ללחוץ למטה. בסדר? ממש, הנה אני לוחצת ויכולה להתרומם. כמעה בתחושה, וגם את הרגל האחורית הפכנו אותה למטה. והמשקל נע קצת אחורה, עד לנקודה הזו שאתם מרגישים את הפתיחה של בית החזה. כבר עכשיו תניחו את היד על המשענה, ותזמינו את הגוף שלכם לנקודה הזאת שאתם מרגישים את הפתיחה של הכופף ירך, של הירך, וכופף הירך, כשהישבן שלכם דוחף לאחור. בואו נרים את היד ונלך לרוטציה. ננשום פה, הידיים עובדות, הכל עובד. נחזור למרכז ואנחנו מארגנים יד של רגל קדמית והיד של הרגל האחורית מסתכלת אחורה, כך שאנחנו כמה שיותר מאוזנים ופתוחים. ננשום וננסה לייצב את השכמות, לתלוש את הידיים החוצה, להרגיש את העבודה, לקחת אוויר, לאט לאט לשחרר את הידיים,
לחזור למרכז, ואנחנו פותחים את הגוף. יופי. בואו למרכז, אנחנו עושים את זה בו זמנית. פותחים את הרגליים חוצה וחזרה. וחוצה. אנחנו נעשה את האסנה הזאת של לוחם, הלוחם שהיא מקרקעת אותנו ומחזקת לנו את הגוף, מאפשרת לנו להגמיש אותו יותר ולקבל, לשאוב כוח מהרגליים שלנו. יופי. אנחנו מסתובבים לשמאל כשהימנית האחורית היא זו שעובדת. תניחו אותה כך שאתם יכולים ממש לנסות להתרומם. יופי. ויד, כמו קודם, יד קדמית קדימה, יד אחורית פותחת. ידיים נתלשות. מעולה. לנשום עמוק, נפתח, לייצב את עצמנו. כמה נשימות עמוקות. נוריד את היד האחורית ונמשיך ללוחם שמש. אפשר להניח אותה כאן על המושב. לוחם שמש, קשר בין עין לכף יד, בית חזה נפתח. אני פחות חושבת על העורף, יותר על בית חזה, כמו כאילו אני מסתכלת על תמונה. נושמת עמוק, מייצבת את עצמי, ועולה לאט לאט מעלה ומשחררת. יופי. בואו למרכז ונעשה שוב. פנימה, חוצה. פנימה, חוצה. פנימה. חוצה עוד פעם אחת, פנימה. ונשאר חוצה. אנחנו הולכים שמאלה. להפנות את המנח. להניח את הרגל במקום שאתם מרגישים שזה נותן לכם כוח להתקרקע כלפי מטה. ובואו נבנה את הידיים. יד לפנים, יד לאחור. ידיים נתלשות, תוסיק חזק, פוקוס, ואנחנו לאט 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 נשים לייצב את השכמות, להרגיש את עצמנו בקרקע נטועה, היטב וחזק. אנחנו מורידים את היד האחורית, שמים אותה או כאן על הגב התחתון, או פה. הופכים את כף היד הקדמית, ומביטים אל היד, מפנים אותה אלינו. וכעת מפלג הגוף העליון, הסטרני, מותח אותנו, לוקח אותנו עוד ועוד אחורה, זהירות על הבטן כמובן, הבטן תומכת, גב תחתון, נכון? קחת את עצמנו לנקודה של קשר עין יד, אנחנו נושמים כמה נשימות במקום הזה, מרגישים מצד אחד את הקרקוע של הרגליים לתוך האדמה, ומצד שני את הפתיחה של בית החזה, כמו ניגודים. ולאט לאט חוזרים חזרה, מפרקים את המנח ובאים לפנים. יופי. בואו ניקח את יד ימין, נמתח אותה פנימה, ולאט לאט היד הזו עולה מעלה מספר פעמים. אני רוצה שהיד הזו כעת תעזור לי לפתוח עוד קצת את בית החזה ותאפשר לי לנשום. אז אני מייצרת גם תנועתיות עדינה בעזרת היד הנגדית, פנימה, חזרה, וגם פה קצת תנועתיות במפרק הכתף, פנימה וחזרה. בואו נעשה את זה עוד פעם אחת,
אנחנו מנסים לשבת הכי זקוף שאפשר, חזרה, ולאט לאט נראה. בואו ניקח צד שני, וכשהיד נתמכת, אתם מסיעים אותה פנימה וחזרה. פנימה, חזרה. פנימה וחזרה, וכעת אנחנו לוקחים את זה פנימה ולמעלה. מעלה, כתף רחוקה מאוזן וחזרה. מעלה, שימו לב שהכתף רחוקה מהאוזן וחזרה, בואו נעשה את זה עוד פעמיים. למעלה, ובפעם הבאה אני מבקשת להחזיק למעלה את הידיים, כשממש אנחנו עושים איזשהו מסע שהידיים כך במרובע. עכשיו תראו מה אני עושה, אני שמה יד אחת על המרפק, כף יד על המרפק, כף יד על המרפק, ומנסה לפתוח את הקשר הזה, לפתוח חזק. זאת אומרת שזה לא רק משהו שהוא נראה קרחצן, אני עובדת עם אינטנסיביות בתנוחות. באסנות יש אינטנסיביות. הכתפיים שלנו רחוקות מהאוזניים, ואנחנו מתחילים לאט לאט להרים את הידיים עד להיכן שהכתף רחוקה מהאוזן. וממשיכים לאט לאט, כל עוד יש לנו את הדינמיות הזו, שימו לב, כל עוד יש לנו את הדינמיות הזו, ומפרקי הכתף אנחנו מרגישים. עכשיו, שימו לב שאין פה משימה להגיע הכי גבוה לתקרה. יש פה משימה להרים את הידיים, כי אנחנו רוצים, אמרנו, להגמיש את פלג הגוף העליון, אבל ממקום מכיל, ממקום מאפשר, וזה הולך ומשתפר, וזה קשור גם להזדקפות שלנו. בית חזה לתקרה. לאט לאט לשחרר, אנחנו נרגיש עכשיו שאנחנו משחררים את הידיים, וואו, איזה עבודה של פרץ של דם שנכנס לנו לידיים, וחמצן כמובן, כשנכנס דם אז הוא גם מביא איתו חמצן, והתאים המתים, ידיים קדימה יוצאים, באים ומתחדשים תאים חדשים, אנחנו מנסים להפגיש את הידיים מאחור ולקחת חזרה, ולהפגיש ולקחת חזרה. יופי. ולהפגיש ולשלב את הידיים. תכף אני אראה את זה דרך הצד, איך זה נראה. אני מפגישה בין הידיים. אז שוב, כן? מקדימה, בקדימה עם הגב, גב והטיה, ומעגל גדול, הוא לאחור. הידיים באות קדימה, והידיים תוך כדי לקיחת הגב לפנים, הפחתה של עומס לאחור. עוד פעם, אחת, קדימה, כף על כף, לאחור, ואני אשאר פה, הידיים תלושות לאחור. הידיים דינמיות, תולשות ומתרחקות. זה תהליך של הרחקה. גם פה, זה לא שאני מניחה את הידיים על הגב איפה שנוח לי, וזה אני מאתגרת גם את הגוף שלי, את הגב שלי, להתערף עוד ועוד לפנים. בסדר? נכון. הרגליים חזקות על הרצפה, והן דוקרות את הרצפה. מי שיכול ורוצה לנסות, יכול להתרומם פה לתנוחת רבת העוצמה. אנחנו מחזיקים רגע ברבת העוצמה, הידיים ממשיכות להתארך, ויורדים חזרה
לאט לאט. יופי. בואו נשחרר את הידיים, וכעת אנחנו מנסים, אני מראה את זה מהצד, אתם יושבים לכיוונים, כן? קדימה, לכיוון המסך. וכעת אנחנו מנסים לעבור לדרגה הבאה, אולי להניח את הידיים כף, לחבר איזשהו קשר בכפות הידיים, איזשהו קשר של כפות הידיים. לגוע, פחות או יותר, לנסות. וכעת גם לנסות, אם זה קל לכם, והידיים נוגעות כף מול כף, כעת אנחנו מנסים לייצר מצב של המרפק מול כף יד, כמו שעשינו לפנים קודם. אני מראה את זה, נראה ככה, מאחור, כך. תנסו לקחת את הדבר הזה וקצת להרחיק איתו את הידיים מהגב, שלא ייגע לנו בגב. וזו העבודה של גם פתיחה של בית החזה, אבל מתוך מקום של דינמיות, זה הכוונה. יופי, אם זה מתאים לנו, אנחנו יכולים גם לנסות, לנתק לרבת העוצמה. בתנאי שהידיים לא נוגעות בגב. אז זה יכול להיות יד מרפק לכף יד, או כף לכף יד, כן? מה שנוח לכם. אבל כמה שיותר להימנע מזה שהגוף נוגע, הידיים נוגעות בגב. ולשחרר לאט לאט. אני רוצה שנבוא קדימה, אני אבוא קדימה, תרגישו כבר איזה חופש יש לנו בגב ובבית חזה, הרבה יותר טוב ממה שהתחלנו. ואנחנו ממשיכים לתנוחה הבאה, ואת התנוחה הבאה אנחנו נארגן רגע ברגליים. כי הידיים שלנו כבר עשו איזשהו תהליך מצוין, אנחנו נסיים את התהליך הזה ברגליים ונעבור לרגליים, בפלג גוף עליון. תחברו בין הידיים ובואו קדימה, לכפיפה, לפנים. במקום הזה, לאט ובסבלנות, ננסה עוד ועוד להכביד את הידיים לכיוון המסך. עכשיו, גם אם זה רק דמיון אצלכם, ואתם נמצאים איפשהו מאחורה במקום הזה, בדמיון אנחנו עוצמים את העיניים ומדמיינים את המצב האופטימלי, שהגב שלנו עגול קדימה, והידיים מתרחקות עוד ועוד מהגב שלנו, כן? איפה שאני נמצא, אני עושה את התהליך של המחשבה הזאת, לקחת את עצמי אל המטרה. במטרה אני ככה נושמת כמה נשימות עמוקות, נותנת לעורף להיות כבד, ובשאיפה הבאה מהאף, אני מגלגלת לאט לאט חוליה חוליה למעלה. ובהחלט אני יכולה להגיד שהגב שלי עשה איזושהי דרך רצינית. אני מתחילה לעבוד על הרגל ואני מטיילת איתה למעלה במגמה להניח אותה כמה שיותר פתוחה במפרק הירך. ולהרפות עוד ועוד את הברך כלפי מטה כנגד האיסוף של הרגל כלפי מעלה. זאת אומרת שוב, עד שנוצר לי ניגודים. עכשיו, אם אין לי את הגמישות הזאת במפרק בכלל, אני מיישרת את הרגל ומתחילה לטפס עם הרגל
הימנית שלי לאט לאט למעלה, עד איפה שאני יכולה להישאר. במקום שאני יכולה להישאר, אני עושה את אותה פעולה, את הניגודים. מצד אחד הכף רגל מנסה לעלות, והברך שמנסה לרדת. מה שחשוב במצב הזה שיש דואליות, יש קצה ניגודים, זה שהשרירים עובדים בניגודים. כשיש רפיון מוחלט, שום דבר לא עובד, שום שריר לא יעבוד. ואנחנו רוצים לייצר אינטנסיביות בגוף, למרות שבעצם אנחנו כאילו אומרים, אנחנו ביוגה, אנחנו בהרפאיה. זה לא ממש ככה, יוגה זה לא הרפאיה, זו דרך חיים, ואנחנו משתמשים בדרך חיים הזו עכשיו, כדי להקל עלינו בתקופה כזאת קשה של סטרס ומתח, את המתחים. ואנחנו עכשיו מוסיפים רוטציה אל ומקרבים. ונעשה את זה מספר פעמים, של פתיחת בית החזה, רוטציה פנימה ומטה. לעלות, לפתוח, לחזור ולרדת. חשוב לנו מאוד שמפרקי הירך שלנו יהיו גם גמישים, מכיוון שמהאזור הזה אנחנו בעצם עושים הפרדה בין גב לרגליים, ואם לא תהיה הפרדה טובה, שלבו את הידיים או פה, ולאט לאט תורידו או תכפפו את הגוף לכיוון הברך עם נשימה. אם לא תהיה הגמשה של המפרק ירך שלנו, בעצם כל המערך הזה של הברך שמחובר לה, ברך, גב תחתון, עשוי לחוות כאבים. ולכן אנחנו צריכים לטפח את האזור הזה. יופי, כעת אני רוצה שבגב עגול תבואו קדימה למרכז. שוב אפשר להניח את הידיים פה, אפשר כאן, ואפשר גם רק לשחרר אותם למטה. הדבר החשוב הוא שנמשיך להכביד את המפרק למטה, ונרגיש את המתיחה במפרק הירך. נעלה למעלה, ונרים את הרגל עוד קצת ברגל מעל רגל. ממש כך שהברך העליונה תהיה כעת מעל התחתונה. והיד מתנגדת לברך. אנחנו מתחילים לבנות את הנשר שלנו, את הפיתול הרחב. בדרך נעשה עוד כמה אסנות אחרות. אסנה של פיתול, לנשום עמוק, לנסות להזדקף, ותחשבו על המנח הזה שככל שאתם יותר ויותר עושים רוטציה מבית החזה אחורה, הרגל כאילו מנסה עוד ועוד להיות מעל הברך הנגדית. שחרר לאט, ונשחרר את הרגל. שוב, נבנה צד שני, כל הכבוד. לאט לאט אנחנו מטפסים עם הרגל עכשיו השמאלית לאורכה של הימנית. עד איכן, עד לנקודה הזאת שאנחנו יכולים לעשות עצירה. ככל שיותר קשה לי במפרק הירך, המתיחה, אני יותר מיישרת את הרגל לפנים. אבל אם זה מתאפשר, אני אכפוף את הרגל, עד שאני אביא את המפרק שלי למקום שיכול לעשות תהליך. עכשיו תבינו, אין מה להתנגד לגוף. זה לא שאני מגיע ואז אני מתחיל להקשיב לגוף. אני מוביל את האיבר עד היכן שהוא יכול לשהות בו. כי אחרת, אחרי שנייה אתם מתפרקים, ובעצם תהליך של הגמשה
הוא תהליך, זה צריך לקחת כמה רגעים. אז אם אתם מביאים את עצמכם למקום שישר מההתחלה עושה לכם סטרס ומתח, הכל, זה לא העבודה שלנו, זה לא כוונת המשורר. ולכן אני אגיד עוד דבר, שיוגה, לא משנה היוגה שאני עושה יוגה על כיסא, היא לא מקום מתקרבן, היא מקום שמכיל את המקום שלנו, את היכולות של הגוף, ולוקח אותנו קדימה. זה קריטי בכלל בהבנה. אני ממשיכה לאט, אני תוך כדי השהייה של הרגל שלי, מוסיפה לרוטציות. אז אני רוצה לפתוח את הגוף לסירוגין. שוב, יש לנו הבדלים תהומיים בין צד אחד של הגב לצד השני, בין איבר, שני איברים, ואנחנו מתאימים את התרגול ליכולת של הגוף. אם פה לא נעים לי להניח את היד כי זה עושה לי סטרס בעורף, אני אשים את היד פה, כן? זה לא משנה. זה משנה שתעבדו ותעבדו כך שהגוף מתרצה ומאפשר זרימה. מתאפשרת זרימה. בואו נמשיך. הידיים פה או פה, whatever, הכל בסדר. רק לבחור את המיקום הנכון שלכם. ולעבוד מאוד לאט, כך שהגוף צובר חוויות חיוביות. חוויות, גוף קודם כל זוכר חוויות, ואם יש לו פיזית חוויה שלילית, למשל הרבה פעמים אנשים שפגשתי, אני פוגשת, אומרים לי, אני שונא פעילות גופנית, כי הכריחו, והרבה פעמים כשאני חוקרת אותם, מסתבר שכשהם היו קטנים, הכריחו אותם לעשות פעילות גופנית, כי זה חייב. עכשיו, אני טוענת שאפשר לעשות פעילות גופנית במקום שהוא נעים, והוא נכון לי. וזה הדרך שאני מלמדת, זה לא משנה אם זה יוגה או צורה אחרת של DCCM. סליחה, אתם תמשיכו, אני רגע אחליש. סליחה. ובפעם הבאה אנחנו משחילים את הרגל הלאה, מפרק הירך, הלאה, יושבים על הקצה ומניחים יד נגדית לרגל. שוב, כמה שיותר לנסות להביא את הברך העליונה מעל הברך התחתונה, ולפתוח את היד. אז זה יכול גם פה לעשות תהליך איטי, ובכל נשיפה אנחנו מנסים לא לקחת עוד ועוד את היד סתם אחורה, אלא היא קשורה למשהו, היא קשורה לבית החזה. ואז אנחנו מובילים את בית החזה, היד היא המשך של קו התנועה, ולא הפוך. זה לא שעכשיו, הנה, אני מגיעה עם היד. ממש לא. אנחנו באיזשהו תהליך של רוטציה, של פיתול, שהוא נעשה מהמקום של האפשור של הגב שלנו בכלל. בסדר? אני מקווה שאתם איתי בתהליך. מי שרוצה יכול להניח את היד על המשענת ולהוסיף רוטציה. זה פשוט מוסיף לנו עוד מתיחה. להחזיק את הבטן כתומכת גב תחתון. נהדר. בואו חזרה למרכז. לאט לאט ככה אתה מרגיש שהגוף יותר ויותר מתרצה ונפתח, זה נהדר. הנה מגיע השלב שאנחנו כמה פעמים באים קדימה עם הגב בהפעלה, וכעת אנחנו מוסיפים
את הידיים. אז בואו רגע נעשה אתנחתא, הידיים. פתיחה גדולה, יד ימין תרד למטה, ימין למטה, שמאל למעלה, עליונה, והנה כבר הרבה יותר קל לי להביא את עצמי לנשר, כי בעצם הידיים, עשיתי תהליך של הגמשה. קחו את עצמכם לרוטציה ימינה, מרכז, וכעת לרוטציה שמאלה. עכשיו, שימו לב שהמרפק התחתון בתהליך, מרפק הימני במקרה הזה, הוא דינמי. אני כאילו לא מוותרת לגב, לידיים שלי, אני מנסה עוד ועוד לאתגר אותן כלפי מעלה. לאט לאט חוזרים לאמצע ומשחררים. יופי. אחלה. וואו, זו פתיחה. בואו ניקח צד שני. עכשיו שמאל למטה. שמאל, תהיה למטה, ימין מלמעלה, ולנסות לראות איפה אפשר להניח יד על יד. איזשהו קשר. ולאט לאט אנחנו עושים תהליך, מרגיעים את הכתפיים, הכתפיים כבדות למטה, תוך כדי זה אנחנו מנסים להרים עוד ועוד את הידיים כלפי מעלה, רוטציה לצד אחד, אנחנו מהבטן, ולאט לאט למרכז ורוטציה לצד שני, נשמור על המיקומים, כמה נשימות עמוקות, אנחנו מנסים לבנות את ההרמה של הידיים, נחזור למרכז ונשחרר, וואו. ועכשיו נעשה את השילוב של הרגליים עם הידיים. בואו נבנה את ימין למעלה, וכמה שניתן את ימין למעלה, למטה, סליחה, טעיתי, בדיוק. נשר, אנחנו לוקחים את הגב בנשר, לפנים, בהטיה, לפנים, ומנסים להמשיך ולאתגר את הידיים. נעלה מעלה, וניקח את זה בפיתול, פיתול מעל רגל עליונה. נחזור למרכז ולצד שמאל, רוטציה. תנסו להרגיע את הכתפיים ולהרגיש עוד ועוד כמה בית החזה שלכם עשה כבר פיתול נהדר, הגוף הרבה יותר מאפשר אחרי התרגול שלנו. ונשחרר. יופי. בואו ניקח צד שני. יד, רגל. אנחנו צריכים כבר לסיים את התרגול שלנו. עוד רגע, אבל הנה אנחנו בודקים מה מצבו. אז אני מזכירה, אנחנו עם שמאל כעת למטה. שמאל מלמטה. לא יאמן איך עפה לנו השעה. שעה של עבודה, אני מקווה שגם אתם ככה עפה לכם השעה. שאנחנו היינו מרוכזים בעצמנו, עשינו דברים טובים כדי להיטיב עם עצמנו, עם המצב שלנו. לאט לאט אנחנו חוזרים חזרה, עושים פיתול קודם כל שמאלה, מעל רגל העליונה,
יש הרבה יותר אפשרות של הפיתול של הגב, תשימו לב, עקב העבודה שלנו, פשוט. נחזור למרכז, ניקח רוטציה שמאלה, יופי, אפילו התנועתיות הקטנה הזאת היא כבר יותר גדולה. ולאט לאט נחזור למרכז, נשחרר, תראו כשמשחררים את הידיים, כמה הדם ואנרגיה סוכמים לאט לאט לאיברים שלנו, לגפיים, לבית החזה, לפתיחה, ואני רוצה שתביאו את הגוף שלכם לפנים, כשהרגליים כמה שיותר ארוכות לפנים, תנו לגב שלכם רגע להיות כבד למטה. אנחנו רוצים פה לפתוח את השרירים האחוריים של הרגליים, כי בעצם היום לא כל כך התעסקנו ברגליים, כן פתחנו אותם, אבל יחסית מעט. היה לי מטרה מאוד מאוד ספציפית היום, לפתוח בעיקר את פלג הגוף העליון ולשחרר אותו. לכן העמקנו את התרגול באזורים הללו. בואו נעלה במספר פעמים, נעשה שחרור. עוד פעמיים. אחרון. ולשחרר לאט לאט. נניח את הידיים על הירכיים, נעצום את העיניים, גב ארוך, ורגע נתרכז בגוף שלנו, בהרפיה של בית החזה, בתחושה הכללית שעולה לנו לאחר התרגול, הגוף ערני, מגיב, מרגיש נינוח. בכל נשיפה אנחנו נותנים לבית החזה לשקוע. הידיים כבדות, הרגליים כבדות. הגולגולת שלנו כבדה. מצח משוחרר, אפיים כבדים, לחיים משוחררות, ולסת כבדה. לנשום במודעות, שאיפה עמוקה, למלא את הגוף באנרגיה, נשיפה, להוציא את כל מה שהגוף לא צריך יותר. נתמקד בנשימה שלנו, נשימה רגועה, נשימה מיטיבה, נשימה מתחילה, נפקח את העיניים לאט לאט, נחזור לכאן ועכשיו, ולאט נניע את האיברים, כפיים,
אני אפרד מכם כאן, תודה שהייתם איתי, מקווה שאתם חשים קצת יותר טוב, ותשובו ותעשו עוד ועוד את התרגול שלנו. יום מקסים ושקט לכולנו. להתראות.